7.0. Looking at life through the eyes of a tire hub. Eating seeds is a pastime activity. The Amit, לפחות התאמן. Of our city, of our city. אורן, איך הטיול? הנה אנשים, איזה צומת? בוחרת כולם פה לפלסטינאים, שיקחו אותם גם כי אני מודיע בזה ביחד. אבי, איך אתה נהנה מהטיול? 10, בייחוד החומוס. מה קרה עם החומוס? מה יש עם החומוס? אני לא אכלתי, אבל אנשים מדווחים שיש להם צריכת נייר טואלט. בלגן, בלגן. חומוס היה מעולה, צריכים לב. יחד עם הכרוב. אחלה יציקה, החומוס אחלה יציקה. זה הסיבה שהוא מעולה. הכרוב פשוט היה בקופסה סגור, והגזים נשארו בפנים. זה קיבל, גם הוא פתח, יצא כמו קולה. אמין, החומוס שלך עשה לו מוטו. אבל לא הבאתי חומוס. החומוס שלי היה סבבה. אתה הורד את הנעלה, הוא עשית ריח, אז... כן, אתה נהנה? כן? כן. מספיק להסתכל מסביב, לראות איזה אליפות זה.